שייך פייז אבו רעד, אתה נכה צהל. נכון. ואתה נכה, אני לא יודע אם להגיד 100%, 200%, 300%, אני לא יודע, אבל אתה נכה... אפשר להגיד 350 אפילו. כן. אתה נכה ממה? אני נפגעתי מלאך אימון, אימנתי חיילים ונפגעתי מלאך שירות שירות סדיר, והתוצאה לא הייתה פשוטה. עכשיו, אתה נפגעת גם פה באזור הכרמל. נכון. וזה קושר אותך לחזור חזרה לפה. אנחנו תכף נדבר על אדמות ועל מנהל, ושזה לא נכון. בכללי תשמע, כל פיסת אדמה שהיא שייכת לסבא שלי וסבא של האחר וסבא של סבא של הסבא שמבני העדה שלי, זה נוגע לי ועוד איך נוגע לי. טוב, מה הוויכוח? היום יש מאבק האדמות, אם שמעת, מאבק האדמות של הדרוזים בנפר הקישון, חוטי ישראל, קו הרכבת, רכבת העמק, חשמל, קו הגז, שמעת על זה? לא רק ששמעתי, אלא הייתי נוכח באחת ההפגנות הגדולות, והייתי באמצע בין השוטרים לבין המפגינים, וגם אני סבקתי גז מדמיע, ובשביל להגן על, על, על הזכות הקיום שלנו, קריזי אדמה, פשוט זה צו 8 של להגן על האדמות שלנו. זה קו האדום שאנחנו יכולים, בעצם זה הקו האדום שלנו. הממשלה החליטה לתת פיצוי לבעלי האדמות, אבל זה לא כל כך מומש, או שזה ההפך. אז למה היה צריך להפגין? הרי יש פה מדינה דמוקרטית, גם עתירה לבתי המשפט, ולמה צריך להפגין? א', אני הייתי נוכח בבית המשפט העליון, ואני רוצה להגיד, לתת קרדיט לבית המשפט העליון. בית המשפט העליון הופתעתי לראות איזה, הייתה לו הבנה ממש כמעט הזדהה, שזה דבר נדיר, כן? כמעט הזדהה עם סבלם של בעלי אדמות, וניסה לבוא לקטם, אבל מסתבר שהפקידים בישראל, פקידים של המנהל ופקידים של משרדים אחרים, עושים הכל, כל העולה הרוחם, והם פשוט אלה שהם מכתיבים את הקצב, ואפילו גם לפעמים יכולים לעקוף את בית המשפט העליון. ואני אומר שהנושא הזה, לעניות דעתי, זה יצא זה פלש לפוליטיקה, וביסוד זה בעיה מקצועית, והפתרון היה צריך להיות מקצועי, כספי, כלכלי, עסק בין שמאים, קרקע ששוויה גדר לצד גדר, 10,000, ובהייטק של תשבי זה מגיע ל, אני אומר לך באחריות, 3 דונם, אני יודע את זה היטב היטב, ששבעה מיליון שקל, זה פשוט לא פרופורציונלי, זה חסר פרופורציות. מה? האדמות האלה גם של דרוזים. אני יודע, לכן אני אומר, אני מציין מה, איך רואים את זה בממסד, אפילו יש אפליה בקטע הזה, אפילו הבחנה ברורה, שאדמתו של הדרוזי, לא מספיק שהדרוזי היום בעיני הממסד הוא קצת הרבה לא שווה, גם האדמה הוא אישי שלו, היא חסרת נטולת, נטולת ערך. עכשיו, כן. מה קורה היום? אתה יודע מה קורה היום? אני לא מעודכן לפרטי פרטים, אבל אני חווה את המנהל על בשרי, ושאני, אומרים מנהל, אני יודע למה מתכוונים אנשי הכרמל, חווית את המנהל, חווית את ראשי המנהל, אני לא רוצה לציין את השם של, של אישים, פשוט זה, יושבים שם אנשים, הם מלחמים בחירוף נפש על כל פיסת אדמה ששייכת למדינת ישראל, ולא מעניין, לא מוכנים להגיע לשום פשרה בנושא הזה. למשל, למשל, אני סבלתי תקופה, בעקבות הפציעה שלי, מדינת ישראל החליטה באופן כזה לשקם אותי באמצעות תחנת דלק. 16 שנה המנהל טרטר אותי מקצה לקצה, מאדמה למאדמה. דרך אגב, אני לא רוצה להיות, לשפוך את כל ה... באופן גורף להגיד, כולם לא בסדר. היו אנשים באמת, שהם אנשים... תמיד פגשת באיזשהו צומת, בן אדם טוב, אבל כנראה שהטובים הם מעטים. ואני מתגלגל בסוף הדרך למאבק על קרקע בטירת הכרמל, ואני חווה את המנהל ומנהל המחוז, על בשרי,
שלוש שנים החיה אותי בשקרים, בבלופים, אחרי החג ולפני החג, בסיפורי סבתא, וניסה בכל דרך לייאש אותי עד כדי להביא אותי למצב שאני אנטוש את הרעיון להקים, להשתכן באמצעות תחנת דלק בדרום חיפה. האם היית יהודי היה יותר קל? היהודים אומרים שאם הייתי יהודי, הייתי מזמן מקבל תחנת דלק. ואני אגיד לך עוד משהו, ליהודים, בחור יהודי, ב-96 הוחלט לשקם אותו, לשקם אותי איתו, באותה, אותו איתור, בניר דוד, קיבל 3-4 דונם, הקים כפר נופש, תחנת דלק, עסק מסגשג, ואני עובר ליד ואני לא מאמין, הוא עשה מלפני 16 שנה תחנת דלק וכפר נופש ודברים כאלה, ואני, בן העדה הדרוזית, ששילמתי מחיר לא פחות והרבה יותר ממנו, כן? עד היום אני מטולטל בין מערכת למערכת. אני אתן לך דוגמה נוספת, אני לקראת הסיום, כאילו אני, לא כאילו, אני כבר, אני קיבלתי את האיתור ואני נמצא מול רשויות ולקבלת היתר, אפילו מנהל לא נדב קרקע באופן מלא, נתן לי קרקע שסך כולה מתוך 3 דונם, דונם וחצי, שאני יכול להקים עליה רק תחנת דלק, וכל איש כלכלה יודע שבעצם היום תחנת דלק לבדה כמעט היא לא מחזירה את החוב של את ההוצאות שאני צריך לשלם במהלך הקמתה או בנייתה או, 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 או קבלת היתרים או דברים כאלה. אפילו הכסף שיוכנס מתחנת דלק זה לא יכול להחזיר את ההוצאות. אז איזה משיקום זה? ואחרים פשוט קיבלו קרקעות בנדיבות להרבה שנים. מה הטענה של המדינה? הטענה של המדינה מנהל שאני עומד, לא עומד, אני שייך לקבוצה, אני רוצה להכניס אותך בפרטים כן. שקשרים לשתי מערכות של אגף השיקום משרד החום והמנהל. זה ממש לא הולך, לא אלאה אותך בפרטים, אבל מעל לכל ספק, אם הייתי יהודי, אני לשיטתם של, אני אומר את זה, מצטט חבר'ה יהודים, באמת איכותיים, אם הייתי יהודי, הייתי מזמן מקבל את הקרקע הנקובה, ומזמן הייתי מקים תחנת דלק, מזמן הייתי כבר משוקם באמצעות תחנת דלק. וצר לי לומר, אפילו לא נתנו לי בפעם האחרונה, בהסכם שיש ביני לבינם, בהסכם פיתוח, לא נתנו לי אפילו את הזכות לוריש, כמו כולם, את האדמה, את האדמה הספציפית לילדיי ולבני משפחתי אחרי השאלה שאני הולך לעולמי. אם זה לא אפליה, אז מה... אז מה זה? אני לא מבין מה... זה מדיף ריח לא טוב. אני מקווה שהחלום שלך יתגשם, ותזמין אותנו לעשות את הפתיחה, ויהיה חפלה ו... עזוב חפלות, אני... החפלה הגדולה תהיה רק אם אנשי הכרמל יקבלו את כל מה שמגיע להם במלואו, ואני אומר לך, זה לא רק נוגע לאנשי הכרמל, הייתי בהפגנה של הכרמל, הייתי לביתי אותם לירושלים, זה צריך לגעת לכל דרוזי אשר הוא. אדמה, הדין והארד והארד, שלושה דברים אי אפשר לנתק ביניהם, זה אחד מהם, האלמנטים האלה נופל, זה פוגע באלמנטים האחרים, חבר'ה, זה לא כל דבר בפני עצמו, זה שלושת הדברים האלה תלויים זה בזה. אם הקונספט הזה לא לא נבין אותו נכון, אנחנו מביאים את עצמנו אפילו לסיכום קיומי. ותאמין לי, אני רק לסיום מאמין שיש בתוך המדינה, יש שפויים, אני מכיר שפויים, אבל כנראה שהם באמת כולם קצת חלש.